האם חשבתי מה כשנולדתי? אם העולם יהיה טוב אליי? ומה אני אעשה בצבא כשהגיע הזמן? איפה להיות בצבא? אני חלשה. אני פשוט אומרת לעצמי, דורון, את הולכת לקרבי. את חזקה. אבל לא באמת. כן, אני לא רוצה לעשות צבא, זה הדבר הכי פשרתי. תמיד האמנת שלעולם עוד תצטרך לעשות פשרות. עכשיו תראו, מעשה קסמים. אני מוכן! לאיזה עולם אתם מכינים אותנו? לאיזה חוקים אתם רוצים להתאים אותנו? זה מוקש. אפשר לצייר את הסמל של הצבא עם מלא של זית, אפשר לצייר חיילים וטנקים, מה שאתם מדמיינים. בשום אופן לא רוצה לצייר. לא. אני חושב שלא צריך להשתמש. אם מישהו יש בעיה איתי, מה שאני יופי, בעיה שלו. כולם משחקים איזה משחק שאין לי כוחות להשתתף בו. יום אחד, אשחה מחוץ לכל זה. אני מתבונן סביבי וכולם נראים לי כמו רוצחים. תנסים ירייה אחת ואז... למה שלא נשתחרר מהצבא וניסע מכאן? להיות חופשי. חופשי. אתה מבין מה זה להיות חופשי?